זרע אדם זרע בהמה מקורות 3 ו-2 דיברנו כבר סיימנו? כן. יופי. 2, 3, גם בארבע. התחלנו מאינסטינקט להכרה? כן, כן. מה שכתוב בכותרת, כן. עוד לא נכנסנו לכל התהליך של 4. לדעתי אנחנו באמצע 4 או משהו כזה. טוב, אז בואו נראה, היהודיות והייתה הפסקה ארוכה, בואו נחזור. ככה, ראינו שבעצם סדר ההתפתחות של האדם ושל החברה ושל העולם זה בעצם מעבר מאינסטינקט להכרה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבעלי החיים הם מתנהלים על פי אינסטינקטים. מה זה אינסטינקט? אינסטינקט זה חוק טבע שטבוע בך, בנפש שלך, בגוף שלך, והחוק טבע הזה הוא פועל באופן אוטומטי אצלך. אתה לא צריך בשביל זה תודעה, אתה לא צריך בשביל זה בחירה, אלא הוא פשוט עובד באופן אוטומטי. ניקח דוגמה, גוף האדם, בסדר? המערכת הפיזיולוגית של גוף האדם עובדת באופן אוטומטי. אני לא צריך להבין, ללמוד על מערכת הנשימה כדי שמערכת הנשימה תעבוד. כן? אז זה תודה. אבל אני לא צריך להפעיל את השלטר שמערכת הנשימה כדי שהיא תעבוד. זה הבחירה. אני לא צריך תודה בבחירה, היא פשוט עובדת. בעלי החיים, כל החיים שלהם, הם חיים של אינסטינקט. יפה. מעלת האדם ביחס לבעלי החיים, שיש לו מעלה של שכל. אתה חונן לאדם דעת וכו', חונן למתך, חוכמה, פינה ודעת. אז מדרגת האדם היא מדרגת השכל, היא מדרגת התודעה, היא מדרגת המוסר, מדרגת הבחירה. אומר הרב, גם האדם בשלב הראשון שלו, בין האדם הפרטי שהתינוק, בין ההיסטוריה, האנושות, בשלב הראשוני שלה, היא פעלה יותר מכוח האינסטינקט. ניקח את הדוגמה של התינוק, כמו שהסברנו. תינוק קטן, הוא מתנהל מכוח האינסטינקטים. יש לו אינסטינקטים קבועים. למשל, אחת הדוגמאות שאולי הזכרנו פה, התינוק הקטן יודע לאכול עד כדי שביעה. דיברנו על זה? התינוק הקטן יודע לאכול עד כדי שביעה, ואכלת ושבעת וישנת. ואם נרצה לדחוף לו בכוח אחרי שהוא שבע, או שהוא יפלוט, או שהוא יסובב את הראש, הוא לא יהיה מוכן לקבל את זה. כלומר, יש לתינוק, לתינוק הזה זה כל אחד מאיתנו, כן? לפני כמה שנים, אינסטינקט של לאכול עד כדי מה שהגוף צריך לעצם קיומו. זה נקרא עד כדי שביע. יופי. אבל להיות במעלת האדם, היא לא להתנהל כמו חי, כמו בעל חיים. שבעצם מה שמנהל אותך זה האינסטינקטים שלך, ולא התודעה והבחירה שלך. ותודה המוסר והבחירה שלך. לכן חייב האדם לעלות ממדרגת האינסטינקט למדרגת ההכרה. והעיקרון הזה, ולכן האדם המתבגר, הוא כבר לאט לאט, תכף נראה, מתחיל לאבד את האינסטינקט של אכילת כדי שביעה, והוא צריך עכשיו, כשהוא אוכל ארוחת ערב, הוא צריך לאכול עד כדי שביעה מתוך תודעה, מתוך עמדה הכרתית שכלית, מתוך עמדה מוסרית, מתוך עמדה בחירית, וכו' וכו'. בסדר? אז כל החיים עוברים מאינסטינקט להכרה, בין אצל האדם היחיד מתינוק לאדם בוגר, ובין באנושות בכלל מעולם יותר אינסטינקטיבי, טבעי, חוקי, לעולם של הכרה. דרך אגב, שבזוהר נאמר, באלף השישי פתחו מנות החוכמה, בין אם זה חוכמות החול או ודאי חוכמת הקודש, זה בא לומר גם את זה, כן? באלף השישי, אנחנו עכשיו בחצי השני של אלף השישי, אז אנחנו גם עמוק בתוך זה, כן, שנפתחו מנות החוכמה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהשכל, המדע, הטכנולוגיה, ובדי התורה, כל זה תופס מקום מאוד מרכזי. אם אני אתן אולי לדוגמה, כשמדינת ישראל הייתה צעירה, או אפילו טרום הקמת המדינה, מדינת ישראל הייתה מייצאת תפוזים. יופי. היום מדינת ישראל מייצאת הייטק. כלומר, איך לייצר, איך לגדל את התפוזים הכי טובים. כן, התפתחות. פעם היינו מייצאים תפוזים, היום מייצאים הייטק של תפוזים. כן? איך לגדל את התפוז הטוב ביותר, המשובח ביותר. אז זה כל מה ש... אז זאת התחלה. כל מה שעולם מתבשם, ורוח האדם מתפתח בקרבו, רואים אנו את החיים עוברים מן המצב האינסטינקטיבי אל מצב ההכרה. מהו האינסטינקט אמרנו? קודם אני רק מסכם. מהו האינסטינקט? יש הרבה אינסטינקטים באדם, אבל מהו האינסטינקט הכי אינסטינקטיבי? יצר הקיום, יצר החיים. לכן, חוק, חפץ הקיום, החוק, זה חוק טבע, זה קבוע בך, כן? בעל חיים רוצה להיות עם בעלות על החיים. כן, אמרנו, חתול עובר בכביש, בא איזה מכונית, באינסטינקט הוא מנסה לברוח כדי לא להידרס. כלב טובע באיזה מערבולת בים, הוא באינסטינקט רוצה לצאת מהמערבולת. הוא לא מפעיל את התודעה שלו, הוא לא מפעיל את התודעה ואת הבחירה שלו, כי הוא רוצה לשמור על החיים, יש בעלות על החיים. אז יש באדם, ואפילו בחי, ולא רק באדם הפרטי, גם באדם הלאומי, באומה, יש יצר קיום, יצר הקיום, יצר ההישרדות. אז חוק הקיום, חוק חפץ הקיום, הוא שמירת הקיום, לשמור את זה, להמשיך את הקיימות הזאת, צורר בדרך הכרח בנטייה טבעית, בכל מקום שחיים נמצאים שם. אבל במקום
שמתפתח השכל השופט, בין אם זה האדם המתבגר, בין אם החברה המתבגרת, המתפתחת, במקום שמתפתח השכל השופט, המבחין את ערך הקיום, לא בהכרעה טבעית, כלומר מכוח האינסטינקט וחוק הטבע שפועל באופן אוטומטי, כי אם בשפיטה שכלית, תכף ומיד שלטונה של הנטייה הטבעית מתחלש. נראה לי שלכאן הגענו פחות או יותר? אוקיי. אז אם כן, המעבר מאינסטינקט להכרה, הוא יופיע בשלב שבו, וזה גם המשפט הבא, יופיע בשלב שבו ההכרה כבר באופן פוטנציאלי יכולה להופיע. הנה, הרב מסביר. תכף ומיד, כשהשכל מתעורר, אפילו מעט, אף על פי שהוא יתעורר רק מעט, וגם מפני זה, תכף נסביר מפני זה, שהוא יתעורר רק מעט, אף על פי, וגם מפני זה, שעדיין אין לו מספיק להכריע ולהורות בתוקף את דרך החיים, הרושם השלילי של סתירת המצב הקודם כבר נגלה וניכר, וגם זהו לתורה ושחרור, והמצב החדש המעולה מצב ההכרה, יאמר על ידי זה ויבוא ויתבסס על המצב הקודם, עד שלא יגיע אותו הרושם השלילי למידה גדולה מאוד. זאת אומרת, היות והאדם הוא שייך למדרגת ההכרה, התודעה, המוסר והבחירה. ובשלב הראשון, האדם הפרטי או הלאומי או האנושי חי חיים אינסטינקטיביים, אז זה לא החיים המעולים של האדם, הוא לא מבטא בדיוק את מדרגת האדם, כי גם בעלי החיים חיים את המדרגה האינסטינקטיבית. לכן ברור שהאדם הפרטי והלאומי והאנושי צריך לעבור מאינסטינקט להכרה. איך המעבר הזה יהיה? מתי זה יקרה? כשהקדוש ברוך הוא מזהה שיש פוטנציאל הכרה, גם אם בפועל עוד לא הגיעה הכרה, אז הקדוש ברוך הוא מתחיל להחליש את האינסטינקט. עכשיו אף על פי ולפני, אף על פי ומפני. אף על פי שההכרה עוד לא השלימה את האינסטינקט, ודווקא מפני שההכרה עוד לא השלימה את האינסטינקט, ואז כשהאינסטינקט יחלש, והאדם הזה ימצא את עצמו חסר אונים, כי האינסטינקט עד עכשיו אפשר לו את הקיום. עכשיו כבר אין לו את האינסטינקט שמקיים אותו בנושאים שונים, החל מעצם יצר הקיום. אז זה ידחוף אותו בכוח, מפני זה, זה ידחוף אותו בכוח להשלים את ההכרה. ניקח דוגמה. ניקח את הדוגמה הקודמת. התינוק הוא אוכל עד כדי שביעה מכוח אינסטינקט. כשאדם מתבגר, הנה כל אחד מכם, האם מישהו פה יודע להגיד על עצמו שיש לו אינסטינקט לאכול עד כדי שביעה? לא. כלומר, האינסטינקט הזה הלך ונחלש עד כדי כך שהוא כבר לא קיים. נכון? למה כבר הוא עשה את זה? כי הוא רוצה שאדם ייכנס לארוחת ערב, בגיל שלכם, אדם ייכנס לארוחת ערב, ממקום של, של, של הכרה, של תודעה, של בחירה, של אחריות, של צורת אדם. אז הקדוש ברוך הוא חייב להחליש את האינסטינקט ככוח דוחף, ככוח שיכריח אותנו לברר את, את ההכרה. אבל אם האדם הגיע בתהליך הזה לפוטנציאל הכרה, והאינסטינקט נחלש, וההכרה עוד לא הגיעה, אז זה משבר גדול. כי עד עכשיו מה שניהל את החיים שלי זה האינסטינקט. מה שאמרו לנהל את החיים שלי עכשיו זה ההכרה. אבל ההכרה לא השלימה עדיין את מה שהאינסטינקט כבר התחיל להיחלש, ואז מצאנו את עצמנו בלי אינסטינקט ובלי הכרה. זה משבר גדול, זה נקרא גיל ההתבגרות. כאילו המעבר בין למה? תקופת המעבר. זה המאמר נקרא לתקופת המעבר. מהו המעבר היסודי של האנושות, של ההיסטוריה, בין האדם הפרטי, בין האדם הלאומי או הכלל האנושי? המעבר הזה. מאינסטינקט להכרה. מהמעבר שאתה מתפקד כחוקי טבע למעבר שאתה מתפקד בתוך הכרה ובחירה. אז רבותיי, זה חשוב מאוד. אם אפשרות אחת הייתם על ככה. אפשרות אחת, הקדוש ברוך הוא מחכה שההכרה תשלים, כלומר האדם ילמד, כן, הרי כשאנחנו אומרים בינן ההכרה זה שני דברים, א', זה שאדם ילמד וידע, וב', שהכוח הלימודי, הידיעות שלו ינהלו לו את החיים, זה שני דברים. לא מספיק שאדם יודע, הידיעה שלך צריכה לנהל לך את החיים. אני יודע שכעס זה רע, עכשיו אני צריך גם לא לכעוס. הידיעה הזאת מנהלת לי את החיים, זה לא ידיעה שיושבת על המדף, זאת ידיעה מנהלת חיים. בסדר? אז יש שני דברים צריך להיות פה במעבר אל ההכרה. א', שתהיה הכרה, שיהיה שכל, שתהיה חוכמה, בעיון, בפקיעות, בעומק, ברוחב וכו'. ב', שהידיעה הזאת היא תנהל לי את החיים. זאת צורת האדם. ולכן האפשרות אחת הייתה שהקדוש ברוך הוא יחכה עד שההכרה הזאת א', תופיע, בין ברמת הידיעה ובין ברמת ניהול, ואז הקדוש ברוך הוא מחליש את האינסטינקט. אפשרות שנייה, שהקדוש ברוך הוא לא מחכה שאדם ישלים את ההכרה כידיעה ומנהל, אלא יש פוטנציאל הכרה, ואז הקדוש ברוך הוא מתחיל להחליש את האינסטינקט. דרך אגב, שאלה, למה הקדוש ברוך הוא בחר בדרך השנייה ולא בדרך הראשונה? אם הקדוש ברוך הוא מחכה,
שאדם מתבגר או חברה מתבגרת תשלים את ההכרה. זה לא היה קורה. למה? כי זה מאוד נוח להישאר אינסטינקטיבי. זה מאוד בטוח, זה מאוד יציב, זה מאוד קבוע. נפלא מאוד להיות אינסטינקטיבי. נכון? כלומר, הקדוש ברוך הוא יודע שהמעבר מאינסטינקט להכרה צריך להיות בעל כורחו של אדם. כן? ולמה? כי אם זה לא בעל כורחו, אז הוא יתקע בנוח ובידוע ובקבוע וכו'. נכון? אזור הנחות, בני אדם מחפשים את אזור הנחות שלהם. אז חלק מאזור הנחות זה גם החיים על פי האינסטינקטים. ככה זה עובד. דרך אגב, על פי זה צריך להגיד מה שלמדנו בחז"ל. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת. צריך להוסיף עוד על כוחך אחד. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, נוצר זה מינוס 9 חודשים, נולד זה חדר לידה, על כוחך אתה גדל, מה זה גדל? עובר מאינסטינקט להכרה, על כוחך אתה חי, ובתוך התהליך של החיים שלך אתה גדל, על כוחך אתה מת. אז זאת אומרת ככה, על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה גדל בתוך החיים האלה, על כוחך אתה מת. על כוחך אתה גדל, זה המפני זה, אף על פי ומפני זה. עוד פעם, משפט הזה. תכף ומיד, כשהשכל מתעורר אפילו מעט, אף על פי שזה רק מעט, וגם מפני זה, דווקא שזה רק מעט, שעדיין איננו מספיק להכריע ולהורות בתוקף את דרך החיים, כי או לא למדתי מספיק, או שלמדתי, אבל זה עדיין לא כוח מנהל את החיים שלי. הרושם השלילי של סתירת המצב הקודם כבר נגלה וניכר. למה? כי האינסטינקט נחלש, והכרה עוד לא הגיעה, ממצרים יצאתי, לארץ ישראל לא הגעתי, תקוע במדבר, המלחשים והקרבים. לזה קוראים גיל ההתבגרות. עכשיו בוא רגע נעשה גזור הדבק לרמת האומה. כמו שיש גיל התבגרות אצל האדם היחיד, כך יש גיל התבגרות אצל עם. בואו נדבר ברור. עם ישראל חזר הביתה אחרי 2000 שנה. חזרנו מכוח האינסטינקט או מכוח ההכרה. כשאני מדבר על הכרה, אני מדבר על הכרה אלוהית, הכרה תורנית, הכרה של בית מדרש. חזרנו מתוך אינסטינקט או הכרה? אינסטינקט. מה היה האינסטינקט? לחיות. מה היה המכה בפטיש הזה? השואה. כלומר, הציונות החילונית, להיות עם חופשי בארצנו, זה אינסטינקט. כמו שיש אינסטינקט, יצר חיים של אדם יחיד, יש יצר חיים של עם. העם רוצה לחיות. והוא רוצה לחיות, א', הוא רוצה להיות עם, וב', הוא רוצה להיות בארצו, וג', בריבונותו הלאומית, במדינתו. יצר הקיום. אז אם כן, כל הציונות, מה שהניע את הציונות, וכל התפיסה הציונית, החילונית, היא תפיסה של אינסטינקט. יפה. יגיע שלב. שבו הציונות היא כבר לא יכולה להיות ציונות אינסטינקטיבית. היא חייבת להיות ציונות הכרתית, תודעתית, בחירית. בוודאי הכרה ובחירה של תורה. ואז יגיע השלב שפוטנציאל ההכרה הזה כבר יכול להופיע. גם אם עדיין לא יופיע, כזו בחור יחליש את האינסטינקט. ואז נפגוש תקופה שנקראת פוסט-ציונות. משוכלל יותר, פרוגרס. איך? ההתבגרות. דגל ההתבגרות. נכון. זה השלב שבו אנחנו נמצאים, תקופת המעבר. וכל זה, עכשיו זה הפוך על הפוך, כלומר, ככל שהמשבר כתוצאה מהחלשת האינסטינקט וחוסר הופעת ההכרה בשלב המעבר, ככל שהמשבר יותר גדול, זה מראה שאנחנו מסוגלים יותר להתקדם. אתם שומעים? ככל שהמשבר יותר גדול, זה סימן שאנחנו יכולים, זה סימן שאנחנו בפוטנציאל של התקדמות יותר גדולה. כי הקדוש ברוך הוא לא מכחיש את האינסטינקט בפעם אחת, הוא מכחיש אותו בשלבים. אז בשלב הראשון הוא מכחיש אותו קצת, כי אנחנו יכולים הכרה קצת. בשלב השני הוא מכחיש אותו יותר, כי אנחנו יכולים הכרה יותר. אז ככל שהבור של האמצע הזה, המשבר הנורא הזה, של אין לנו את האינסטינקט, ככל שהמשבר יותר גדול, הבור הזה יותר גדול, זה מראה שאנחנו מתקדמים יותר. לא בפועל, מתקדמים בפוטנציאל יכולים להתקדם. זה הפוך מה שחושבים. אתם מבינים? ככל שיהיה יותר אוסלו ויותר גוש קטיף ויותר מטכ"ל כמו שהוא נראה וכדומה, אז זה סימן שאנחנו כבר ראויים לקומה הבאה. ולכן המשבר כל כך גדול, כי האינסטינקטים האלה הולכים ונחלשים. זה מה שכתוב פה. אני קורא זה שוב בריצה מהירה. תכף ומיד, שהשכל מתעורר אפילו מיד, ואף על פי גם פלנס, שעדיין לא מספיק להכריע לו לרוב בתוקף דרך החיים, הרושם השלישי של סתירת המצב קודם כבר נגיע וניכר, וגם זהו לטובה ושכלול. למה זה לטובה ושכלול? כי זה כוח שמכריח אותך. דרך אגב, יש משפט בעיניה, כידוע לכם, מזכירים אותו פה הרבה פעמים, בואו תעזרו לי להשלים אותו.
כל התיקונים שבעולם, מישהו זוכר? לעולם, אני אומר בקצב הכתבה, תכתבו. כל התיקונים שבעולם, לעולם הם תולדות ההכרח. כל שבע מילים. כל התיקונים שבעולם, לעולם הם תולדות ההכרח. שבע מילים. לעולם? כל התיקונים שבעולם, פסיק. לעולם הם תולדות ההכרח. כלומר, העולם שלנו נקרא עולם התיקון. איך העולם הגיע לתיקונו? כל התיקונים שבעולם, הכל, כל התיקונים, לא חלק, כל התיקונים שבעולם. מה יניע את העולם לתיקון, לעולם התיקון? העולם הגיע לגאולתו, לשלמותו. כל התיקונים שבעולם, לעולם, המילה כל והמילה לעולם, הן מילים טוטליות. כל התיקונים שבעולם, לעולם זה יהיה ככה, תמיד זה יהיה ככה. לעולם הם תולדות ההכרח. ההכרח הוא הכוח הדוחף. מה גרם לנו להתחיל לעשות סדר בעזה? הסתירת לחי שספג. לא לזה, אף אחד לא עלה על דעתו להיכנס לעזה, בטח לא מתחת לאדם. אבא גדל לך פה מפלצת. כן, אבל לא עלינו על דעתנו. זה מאוד מבייש אדם אינטליגנט או חברה אינטלקטואלית. זה מאוד מבייש אנשים תודעתיים בכירים, בכירים, שמה שמניע אותם זה אין ברירה. ההכרח. אבל זה סדר ההתפתחות. כל התיקונים שבעולם, לעולם, הם תולדות ההכרח. דרך אגב, מי שמכיר ספר אור, קריאה גדולה, מכירים או לא? אורות. יש פה אורות? בספר אורות, בקריאה גדולה, בהרצאה הישנה, אם אין אותו, זה עמוד צדיק ח' פה, אני לא יודע באיזה עמוד, בוא נחפש. הנה, אחרי אורות התחייה, לפני מהלך האידאות. ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם. היום בשפה שלהם קוראים לזה אין ברירה. נכון, מלחמת אין ברירה. ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם. עכשיו זה מבייש אנשים איכותיים, אנשים שכליים, אנשים שצורת אדם להם, שיש להם הכרה ובחירה, שהכרח זה זה שיניע אותם. מבייש. הייתי רוצה שהתודעה תניע אותי, לא אין ברירה, יניע אותי. אומר הרב, ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם, ודווקא כל המון זה, סוגיית ההכרח היא סוגיית המוניות, ודווקא כל המון זה יהפך לכל שדי, בידי חכמי לב וקדושי רעיון, דווקא הנחש, אין ברירה, ההכרח, יהפך למטה האלוהים, אשר בו יעשו אותות ומופתים, למען דעת כי להשם הארץ, את המשפט הבא. ההכרח, הכרח החיים ומרירות סבלם, יביא את האורה האלוהית לעולם. ההכרח יסגל את הלבבות להיפתח לקבל את האור הגדול של זוהר האמונה בכל הדר גאונה. כל התיקונים שבעולם, לעולם הם תודות האחר. דווקא הנחש יהפך למטה אלוהים. דווקא כל המון יהפך לכל שדי בידי חכמי לב ונשאר היום. זה סדר ההופעה. אז בהקשר שלנו, דווקא החלשת האינסטינקט היא זאת שתכריח אותך לבנות את ההכרה. כי אם לא תראה את ההכרה, אתה בבור, אתה במשבר אדיר, כי אין לך כוח מנהל. האינסטינקט שלנו עד היום נחלש ואולי עוד מעט איננו. ההכרה, עוד לא השלימה תפקידה זה לשון הרב, ואנחנו חסרי אונים. לכן הקדוש ברוך הוא לא בוחר בדרך הראשונה, לחכות עד שההכרה תשלים, ואז הוא יחיש את האינסטינקט. לא, כי אם הקדוש ברוך הוא מחכה, אז הוא כנראה עדיין היה מחכה. כי האינסטינקט הוא יותר נוח לקיום החיים. אלא הקדוש ברוך הוא מזהה את פוטנציאל ההתקדמות, ואז הוא כבר מחליש. ואז יוצא שככל שפוטנציאל ההתקדמות יותר גדול, ההחלשה תהיה יותר גדולה. ואם ההכרה עדיין לא ישלימה תפקידה, המשבר יותר גדול. אז הפוך על הפוך, ככל שהמשבר יותר גדול, זה מראה שפוטנציאל ההתקדמות יותר גדול. אז אם צריך להגיד הלל על הגאולה, הלל ביום עצמאות אחרי הסכמי אוסלו והגירוש מגוש קטיף. תשובה, בוודאי, עוד יותר צריך להגיד הלל. בוודאי. טוב, הלאה. והמצב החדש המעולה, וגם זה, אני שתי שורות מהסוף, מארבע, במונה אמצעית למטה, וגם זה הוא לטובה ושחרור, והמצב החדש המעולה, מצב ההכרה,
יאמר על ידי זה ויבוא ויתבסס על המצב הקודם, עד שלא יגיע אותו הרושם השלילי למידה גדולה מאוד. הלאה, בכל זמן שהאדם וכל החיים נתונים במעמד הטבעי הנמוך, מדרגת החי האינסטינקטיבית שבהם היא זאת שמנהלת את החיים, בכל זמן שהאדם וכל החיים נתונים במעמד הטבעי, פועל עליהם האינסטינקט של שמירת הקיום והמשכת ההוויה. יש שמירה והמשכה מתכוח האינסטינקט. וכל מה שהם מתחילים להיות יותר בעלי תרבות והכרח, אינם צריכים לעשות את המעשים הקודמים בעצמם. אותם המעשים שעשית פעם מכוח ההכרח, עכשיו אתה צריך לעשות אותם, לא מתוך דחיפה פנימית עיוורת של אינסטינקט, כי מתוך הכרה פנימית ברורה. אני נתתי דוגמה ללאומיות הישראלית, שהלאומיות הישראלית הכחילה מכוח האינסטינקט, תנו לחיות לחיות, שלא תהיה עוד שעה, מקלט בטוח, מקלט לילה, עליית החופשי בארצנו, והיא חייבת לעלות למדרגת ההכרה של ממלכת כהנים וגוי קדוש, ובדרך לשם, שכבר יש פוטנציאל הכרה, האינסטינקט מתחיל לחלל, ואז פה ציונות וכל זה. יפה. אומר הרב, אותו דבר ביחס ליהדות. ובהמשך הרב מעמיק את זה יותר, שהיהדות והלאומיות זה אותו חשבון הזה, מספיק גם את החשבון הזה. נקודה קצת עמוקה יותר. אותו דבר ביחס ליהדות. פעם בני אדם שמרו רוחניות, דתיות, אלוהיות, יהדות, הלכה, מכוח האינסטינקט. למה הסבא שלכם היה דתי? כי הסבא שלו היה דתי. פשוט. הסבא דתי כי אבא שלו וסבא שלו וסבא רבא שלו דתיים. זה מכוח האינסטינקט, מכוח ההרגל. אבל הגיע שלב שכבר כל החיים עוברים אינסטינקט להכרה. אז זה בכל הרבדים, זה בכל התחומים, זה בכל הרמות, אז זה לא רק בלאומיות, זה ודאי גם יחס ליהדות. אז כשהיהדות יכולה כבר להופיע מתוך לימוד והכרה ותודעה, ולא מתוך סבא שלי היה רב, או פחד מגיהינו, אלא מתוך הבנה, למידה מעמיקה ורחבה, והבנה והזדהות, כפוטנציאל, והיהדות לא מופיעה ברמה הזאת, אז אל תתפלא שמתחיל תהליך של חילון. ברור, תהליך החילון הוא כהאינסטינקט הדתי אמור לעבור להכרה דתית, וההכרה עוד לא הגיעה, והאינסטינקט מתחיל להיחלש. נפלנו במשבר של גיל ההתבגרות של היהדות, קוראים את זה, התחלנות. אותו חשבון בדיוק. וכן הוא גם ביחס היהדות. אותו דבר, אותו עיקרון. טוב, עכשיו יש כאן נקודה יותר עמוקה. לא יודע, 7 דקות עד נספיק, אבל בואו ננסה. אומר רב, שימו לב עכשיו, אז לפי זה מה שאמרנו עכשיו, המעבר מאינסטינקט להכרה, א' בלכות יחיד ב' בלכות ציבור, א', ב', אוקיי, אחד, המעבר מסתיק להכרה, אחד, הוא א', בלכות יחיד, ב', בלכות ציבור, 2, הוא בלכות ציבור, א', ברמה לאומית, ציונות חילונית, ציונות דתית, וברמה יהדותית, יהדות של סבא שלי היה רב, אינסטינקט מול יהדות של לימוד והכרה, ובחירה. בסדר? יפה, אז לכאורה שני המישורים האלה, המעבר מסתיק להכרה במישור הלאומי, והמעבר מסתיק להכרה במישור היהדותי, הדתי, לכאורה זה שני נושאים שונים. עכשיו הרב אומר זה אותו נושא. שימו לב, עכשיו זה עמוק מאוד ונפלא ביותר. אומר הרב ככה, וכן הוא גם ביחס היהדות, נקודה. הוקרת האמונה ושמירת התורה, סליחה, לא קראתי נכון, עוד פעם. וכן הוא ביחס היהדות, פסיק, הוקרת האמונה ושמירת התורה והדת בכנסת ישראל, נקודה. עכשיו שימו לב. עכשיו תראו, מה הרב עושה? תראו את החשבון. הרב שוזר את הממד הלאומי עם הממד היהדותי, במעבר הזה באינסטינקט להכרה. יפה, תראו איך זה כתוב. במעמד האומה בגלות. עם ישראל היה בגלות. אמרנו שיש אינסטינקטים לאומיים. כמו שיש אינסטינקט לאדם היחיד לחיות, יש אינסטינקט לאומי של עם לחיות כעם. יפה. איך הופיע האינסטינקט הלאומי בגלות? באיזה צורה? אומר הרב, במעמד האומה בגלות, האינסטינקט של חפץ הקיום הלאומי שלט בכל יחיד ויחיד מישראל, לשמור את הדת ולכבד את האמונה בכלל. אני עוד טיפה. מתוך הרגשה התמירה האינסטינקטיבית, שבהתרפות אותו הקשר המאחד של הדת והאמונה, יבוטל מהלך רגשי האומה והתפוצצות הנתינה לאומה כולה. שימו לב. יש לנו אינסטינקט לאומי להיות עם. מה יחבר בין היהודי במרוקו, ליהודי בפולין, ליהודי באתיופיה, ליהודי בדרום אמריקה, ליהודי בפורטוגל, ליהודי ביפן? מה יחבר ביניהם? עוד פעם, מהו הביטוי לחיבור הלאומי ביניהם? שאנחנו עם, מה זה לאומיות? קודם כל אנחנו עם. מה? הדת. כלומר, מה לא מחבר ביניהם כשאנחנו בגלות?
אנחנו לא בצהל, כי אין צהל. אנחנו לא משלמים מיסים, כי אנחנו לא פה. אין ביטוח לאומי, אין תעודת עוד כולה, אין אפילו נבחרת ישראל, אין כלום. נכון? אין אפילו שיר באירוביזיון, אין כלום. למה? כי אנחנו לא עם. יפי. אז מה הדבר היחידי שיכול לקשר בינינו כעם, כשאנחנו מפוזרים בגלויות? דת. לכל יהודי יש מזוזה בבית, הוא אוכל מצה בליל הסדר, הוא צם ביום כיפור, ברית מילה. יש לו תנ"ך בתיק. נכון, אז אם כן, בגלות, שימו לב עכשיו זה עמוק מאוד, בגלות היינו דתיים, זה גם עונה על השאלה, איך בגלות היינו דתיים, ופה התחלנו. בגלות היינו דתיים, לא מסיבה דתית, אלא מסיבה לאומית. בגלות היינו דתיים מסיבה לאומית. והסיבה הלאומית, עכשיו יש שחב אתה צודק, והסיבה הלאומית הייתה אינסטינקטיבית. מה הסיבה הלאומית? לחבר אותנו כעם? יפה. חוזרים הביתה, עוברים מאינסטינקט להכרה. יופי. כבר אין צורך שמה שיחבר אותנו מבחינה לאומית זה היהדות. למה? כי מה מחבר אותנו? שאנחנו חיים בארץ, מצביעים בבחירות, יש לנו ביטוח לאומי, יש מיסים, מתגייסים לצהל וכו'. אז כבר לא צריך יהדות. כלומר, המעבר מאינסטינקט להכרה הוא מעבר ששזור ביחד בלאומיות וביהדותיות. תסתכלו דבית, איך זה כתוב. זה נפלא ביותר. במעמד האומה בגולה, האינסטינקט, נראה לי בגולה זה לא בגלות, כן? במעמד האומה בגולה, האינסטינקט של חפץ הקיום הלאומי, אז א' היה את הרצון להתקיים ברמה לאומית, וב' זה האינסטינקטיב. שלט בכל יחיד ויחיד בישראל לשמור את הדת ולכבד את האמונה בכלל. שמירת היהדות בגלות הייתה מתוך האינסטינקט הלאומי להישאר להיות עם. מתוך ההרגשה התמירה, לכן הרב כאן מדבר על הרגשה, כי זה עדיין לא השכלה, זה רגש, זה אינסטינקטיבי. מתוך ההרגשה התמירה האינסטינקטיבית, זה רגש, היה רגש מאוד עליון, מאוד אינסטינקטיבי, שאם לא יהיה איזה קשר בין היהודי במרוקו ליהודי בפולין, והקשר הזה יכול להיות רק קשר דתי, אז לא יהיה קשר. אז היהודי הפולני יהפך להיות פולני, והיהודי המרוקאי יהפך להיות מרוקאי, ותהיה התבוללות. וכך היה, דרך אגב, לצערנו הרב, יהודים בגלות במשך 2000 שנה שלא שמרו על היהדות, הם לא רק איבדו את יהדותם, הם איבדו גם את לאומיותם. הם לא חלק מעם ישראל. הם התבוללו, הם נטמעו בתת ועין, בתוך, ברמה הלאומית, באומה שבה הם חיים. אתה, מתוך ההרגשה התמירה האינסטינקטיבית שבהתרפות אותו הקשר המאחד של הדת והאמונה, יבוטל מהלך רגשי האומה, או פעם זה הרגש, והתפוצצות עתידה לאומה כולה, כי אבל לא נהיה עם. אתה, אבל עכשיו, כשאנחנו הגענו לארץ ישראל, ואנחנו עוברים מאינסטינקט להכרה, אתה עם זריחת תורה של התנועה הלאומית מתוך חפץ והכרה, מתוך בסיס מעשי ושפיך הדקה לתעשה בארץ ישראל, בא התור להתגלות ההכרה הבורה בכלל האומה. וכשתושלם או תשתלם, תחולל גדולות לקיום הרוע אלוהי, לאמונה ושמירת התורה, הרבה יותר מכל פעולות הדחיפה הטבעית העיוורת, תראו את המשפט הבא. אך כעת, אחר ההתחלה הקטנה של ההתנוצצות שלה, של הלאומיות, והתחלת ההכרה, גרם הדבר לביטול וחלישות האינסטינקט ביחס לקשר הדת והאמונה, וההכרה לא השלימה את תפקידה, על כן איננו משתוממים למראה ההריסה. אז זה לא לאומיות איבדה את האינסטינקט, את הציונות שלה, והיהדות איבדה את האינסטינקט שלה. הלאומיות התגלתה בצורה יהדותית. וכשהכל עכשיו עובר להכרה, אז הלאומיות צריכה לעלות להכרה, והיהדות צריכה לעלות להכרה. ואם זה לא יקרה, אז המשבר הוא נורא, איננו משתוממים למראה ההריסה. אז מה תפקידנו בכוח? אני מסיים. אבל עלינו לא לבלי להשתומם ולהתייאש. גם לא לשבת בחיבוק ידיים מבלי לעשות דבר, אלא לאחוז בשורשי תחיית הרוח ולהפרות ענפיו. לכן באתם לישיבה ולימוד אמונה, ללמוד את הסוגיות האלה. איך בונים את ההכרה ואת התודעה באומה. שזה ייתן כוח ליהדות הכרתית, ללאומיות הכרתית וליהדות הכרתית בתוך הלאומיות הכרתית. ברור חברים, צריך להסביר את זה מהר יחסית. יופי, ברוכים תהיו. לא למדנו מקור 5 עדיין? אז מקור 5 זה חובה.